מאז שהתחלנו לעבוד עם אלטו לפני מספר שנים, אנחנו מגלים קהלים חדשים, לקוחות חדשים שלא הצלחנו להגיע אליהם לפני. הם לחלוטין הצליחו לגרום לנו לגדול משנה לשנה בביצועים, בכל הצ'אנלים שהם נגעו בהם. גם שיפרנו מחזורים, שיפרנו מחירות, שיפרנו יחס המרה. אנחנו עובדים עם אלטו כבר קרוב ל3 שנים, ולא סתם נשארנו איתם במהלך כל התקופה הזו. מאז שאנחנו עובדים עם אלטו, אז השינוי בכמות הלידים מקצה לקצה, אנחנו מקבלים גם כמותית הרבה יותר לידים, גם לידים ממוקדים. כבעל עסק, אני רוצה במהלך היום לעבוד. אני צריך שמישהו ינהל לי את הכל, מקצה לקצה, ממה שאני מבקש, ועד זה שהליד מגיע. מעבר לזה, אני רוצה שהוא יוודא שהליד היה טוב, ואם לא טוב לי, אני רק שולח בוואטסאפ שלנו, והוא דואג לסדר את זה, לעשות אוטומיזציה או כל מה שהם לא עושים שם. זה עובד נהדר. למעשה, מה שאלטו עושה עבורנו זה סושיאל מדיה, אנחנו מדברים על אינסטגרם ועל פייסבוק, הכנת החומרים, עריכה שלהם, הפצה שלהם, כל מה שקשור, אם זה ממומן. אני אפילו לא יודע איזה כמה שלבים אנחנו מפספסים שם, הם עושים הכל. מאז שהתחלנו לעבוד עם אלטו לפני מספר שנים, אנחנו מגלים קהלים חדשים, לקוחות חדשים שלא הצלחנו להגיע אליהם לפני. אני מדבר על אלפי לידים, אבל החשוב מכל זה עסקאות שנסגרו במיליוני שקלים. אני אומר מיליוני שקלים, אבל אם מסתכלים לתקופה כמו בנדל"ן, מדובר בעשרות מיליוני שקלים, עסקאות שהגיעו מאלטו. אני יכול לומר את זה. העבודה שלי עם אלטו מיוחדת כיוון שאני מרגיש לא עוד אחד. אם אני צריך משהו, הם שם עבורי. אתה יודע, אני מתקשר אליהם, התחושה היא שיש שם יחס אישי, כאילו יושב מישהו שמחכה לטלפון שלי כדי לתת מענה לצרכים שלי. אלטו הם שותפים על מלא. הם לא עוד ספק, אתה מרגיש את זה, משרד בוטיק, וזה בא לידי ביטוי, ללא ספק בכלל. יש משהו בחבר'ה של אלטו שבאמת יודעים להבין את הצרכים שלנו, גם של העסק, אבל גם אותנו כאנשים, להבין את הצרכים באמת בצורה הכי טובה, והם עושים את זה, הם מדהימים אגב, אחד. כיף לעבוד איתם. אין דבר כזה, נגיד, אם אני שולח עכשיו ב7:30 בערב או 8 בערב, יש בעיה עם הלידים, זה לא עובד, אני מקבל מענה מיידי. אגב, פותחים מחשבים, עושים זום מרחוק, פותרים לי את הבעיות, זה משהו שקשה למצוא אותו. ההרגשה היא של שותפות, שיש עם מי לדבר, עם מי לעבוד, שיש מי שאכפת לו. מדובר באנשים מקצועיים, טובים, והכי חשוב, שירותיים. הברנד זה רק הכותרת, בסופו של דבר אנחנו עושים עסקים עם אנשים ועובדים עם אנשים יש שם חבר'ה טובים. יש המון חברות שעושות שיווק בדיגיטל, אבל זה לא אלטו, זה לא החבר'ה האלה שמדייקים לך את הצרכים, עושים עבודה ועובדים מכל הלב, אתה גם רואה את זה. הייתי ממליצה לכל חברה, לכל ארגון שמחפש לעשות שינוי, בין אם הוא עבד עם סושיאל ובין אם לא, לעבוד עם אלטו, מי שמחפש שירות ואיכות ללא פשרות. אני יכולה להגיד באופן אישי שאני מקבלת מענה 24/7, יש אנשים מאחורי החברה ורואים תוצאות, שזה הכי חשוב. לגמרי ספק כמה רמות מעל ספקים נקודה שאני עובד מולם, ואני אגיד גם ספקים ישראלים שהפלייבר הוא כזה לכאן או לכאן, והם יודעים להביא את הטוב מכל העולמות. כל חברה בסדר גודל שלנו ומעלה יכולה לשפר מאוד את המחזורים שלהם, ליהנות מהשירות שלהם ולהרוויח יותר כסף. והכי חשוב, מביאים תוצאות.